ועכשיו אנחנו רואים ערב טוב לתחקירן הראשי של תוכנית ריקלין ושות, טל רימר. מה נשמע? מה שלומך? מעולה. שמע, הבטחת, בוא תקיים, יש לך פה את ה... בעצם, הכל מתבסס על זה שיש לך הרבה מזה, את היומן של אביגדור ליברמן. כן. לא רק היומן, בעצם הגשנו כמה עתירות, בעיקר גם בכל הנוגע לביקורים של ליברמן בכלת, פאינה קירשנבאום ודוד גודובסקי. בעצם מה שעולה מהדברים זה משהו מאוד חמור. ליברמן היה בביקור פעמיים במהלך התקופה, פעם אחת בפברואר בראשון לשני, ופעם אחת ב-19 לשביעי, זו תשובה רשמית שאני מקבל מהמשרד לביטחון פנים. בפועל מבקש את האישור להיכנס לכלא ב-10 לשביעי, על הפגישה הראשונה יש אישור, אבל תכף ניגע בה. מבקש את האישור ב-10 לשביעי ולא מקבל מעולם את האישור. לא מקבל אישור. לא מקבל, עד שבעצם אני לא פונה באותו יום של הפנייה שלי, 4 חודשים אחרי בעצם, לשאול האם היה את האישור כחוק, האם האסירה בעצם על פי חוק חייבת לאשר את הביקור, תשלחו את האישור, מתברר שבאותו יום לפתע יש תכתובת מיילים שמאשרת את הביקור, ואנחנו מסתמכים פה על, העברתי אליכם את התכתובת מיילים, אז אנחנו מסתמכים על התכתובת מיילים, והתכתובת מיילים בעצם מתלבשת על אותו מייל ישן שהיה בעבר, ועם מענה חדש. מנובמבר, ובעצם ב-9 בנובמבר מתקבל האישור, כשהביקור היה ביולי. זה דבר ראשון, שהוא חמור בפני עצמו. דבר שני, אני מחפש, יש לנו את היומנים, אני בא לבדוק את הפגישה בראשון לשני. אין פגישה ביומן, היומנים בראשון לשני לא מכילים בכלל את הפגישה בכלא, אפשר לראות את זה. אין שום זה, מה שיש שם זה איזה שהם ביקור בנווה אילן וכולי, כל מיני דברים, אבל את הפגישה בכלא פשוט לא קיימת, הוא העלים אותה מהיומנים שלו. יומנים שהוא מסר לנו, כן. לך, עקב הדרישה חוק חופש מידע חופש בעצם. חופש המידע, כן. וזה דבר חמור בפני עצמו. הדבר בעצם החמור האחרון, וזה אנחנו, כשהסתכלתי על התאריכים של הביקורים, אז אתה יכול לראות שבעצם, ופה אני אשאיר את זה ללא מילים, מסתכלים באינטרנט, אז הביקור הראשון הוא ממש בסמוך לבת של פאינה קירשנבאום, אם אתה זוכר, שאמרה שהם הולכים לחשוף את הכל ולגלות את כל הדברים, ואז ממש בסמיכות היה את הביקור הזה. והביקור השני, ממש בסמוך לזה שפאינה קירשנבאום הייתה צריכה לערער על העונש שלה, והיא החליטה בעצם בהתייעצות עם עורכי דינה, אולי עם עוד אנשים, החליטה שבעצם היא לא תערער על המעשים, אלא רק תבקש לקצר את העונש. כזכור, היא קיבלה 10 שנים, וזה קוצר 8.5. אז בעצם יש לנו פה נוח בשבע שגיאות, מעין עבירה שרודפת עבירה שרודפת עבירה. בוא נראה את התגובה, ואז אני רוצה לשאול אותך שאלות. בשמחה. יש לנו את התגובה אצלך? אוקיי, מלשכת שר האוצר, אביגדור ליברמן נמסר. לא מכירים את הפנייה של טל רימר, שר האוצר הביא בקשה מסודרת לביקור בכלא לשכת שר הבט"פ, ורק לאחר שהתקבל האישור, תואם הביקור. אדוני שר האוצר ליברמן, משר הבט"פ לא נמסרה תגובה עד רגע זה. אדוני שר האוצר, אנחנו רואים פה את הדברים שחור על גבי לבן, זה לא נכון מה שאתה אומר. בתום בעצם עוד היום אני אעלה גם את התכתובת מייל, גם את האישור הרשמי. עכשיו אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. יוכלו לשפוט לבד. קודם כל, יש פה ניסיון לשתף פעולה עם שר האוצר, ליברמן, כדי להראות 4 חודשים אחרי הבקשה, ואנחנו מאשרים גם את זה. כן. נכון? זה נכתב ממשרד הביטחון, משב"ס. מי משתף פעולה עם הכיסוי הזה? אני לא יודע, כי הכל מושחר מהבחינה הזאת של מי... זה הגשתי עתירה נוספת כדי ספציפית לדעת במי מדובר בנושא הזה, אחרי שכבר ראינו את התשובה שהיא תשובה סותרת בעצם. אבל אפשר לראות שמישהו פה מאשר בדיעבד, כשבעצם 4 חודשים לא היה אישור לביקור הזה. עכשיו תראה... אביגדור ליברמן קיבל הנחת סלב מאוד גדולה. פאינה קירשנבאום היא הייתה יד ימינו, אשת בריתו, כי היא יושבת הרבה שנים בכלא.
תוך כדי התעלמות של כולם, כאילו, מה החלק, מה אביגדור ליברמן ידע, מה הוא לא ידע, במה הוא יהיה מעורב במעשה, במה הוא לא מעורב, כל אחד שיחשוב לעצמו האם פאינה יכלה לעשות דברים במפלגה בלי שאביגדור ליברמן יודע הכל, אבל זה לדמיונות. עכשיו קורה פה עוד משהו, הוא הולך לבקר אותה לפי מה שאתה אומר, לפחות תאריך רע, תאריך רע מאוד קריטי, תאריך שבו הם אומרים... שניהם בסמיכות יחסית, אחד לבת שמדברת על זה... הבת שאומרת, אנחנו רוצים לפתוח... שאומרת, אנחנו נפתח את הכל ויש לנו מידע ואנחנו נחשוף. ואנחנו נספר את כל הסיפור. והדבר הנוסף זה ההחלטה של פאינה, שבעצם שם הטווח זמנים הוא קצת יותר רחוק, שבו היא בעצם אומרת שהיא צריכה לקבל את ההחלטה לקצת חודש. ולאחד הביקורים הזה, האלה, לאביגדור ליברמן אין אישור. לאחד הביקורים חד משמעית, בזמן שהוא מבקר, אין אישור. אין אישור. אני עומד מאחורי הדברים שלי וגם יפרסם אותם היום. ולביקור השני, בעצם הביקור הראשון, כן. לפי התאריכים, בראשון לשני, הוא פשוט לא קיים ביומנים שלו, שגם אותם אנחנו נעלה היום. גם המחליש אותם. תגיד לי, איך זה מתבצע בפועל? אם אין לו אישור, הוא מגיע. הוא רוצה להיכנס, אין לו אישור, איך, מי נותן לו להיכנס? החוק קובע שהוא צריך לפנות 5 ימים לפני, הוא פנה בעשירי לשביעי, בעצם לבקשה, לא קיבל את האישור, כמו שאמרנו, מעולם בזמן, מגיע לכלא ומי מאשר, לא יודע, לא קיבלנו לא את האישור של העשירה, לא קיבלנו את האישור של מנהל את הכלא, שום דבר מהבחינה הזאת. מה אתה? שאתה רואה את כל הפרטים האלה שעולים פה מהעובדות, מהעובדות שאתה מביא מהתכתובות. מה אתה לומד? מה הכיוון מחשבה שלך כתוצאה מההסתרה ביומן שהוא נותן לנו, מהביקור בכלא אצל פאינה בלי לקבל אישור, מזה שהבת בדיוק בסמיכות אומרת אנחנו נפתח את הכל. אתה מפחד לדבר? אני אזהר בלשוני, אבל אני אבוא ואני אגיד, אני אעלה היום את הדברים וכל אחד יוכל לשפוט מהבחינה הזאת, ואפשר בקלות לראות את התאריכים של הדברים, מתי זה קורה ומתי זה קורה, נעלה את היומנים, יראו שאין את הפגישה הזאת ביומנים בראשון השני, נעלה את התכתובות, יראו שהאישור ניתן בדיעבד 4 חודשים אחרי, בפועל איך הוא הגיע לכלא, נכנס ומישהו פתח והוא הצליח לבקר את האסירה, אני לא יודע כרגע לענות על זה. תגיד, יש שם עוד דברים מעניינים ביומן הזה? לגבי זה, אני עדיין מחכה לקבל איזה שהם תשובות על תאריכים קצת יותר מאוחרים, אבל... בנושא הזה או בנושאים אחרים? גם בנושא הספציפי הזה של הבקשה לביקור בכלא, ביקשתי ספציפית לקבל את כל האישורים, גם של האסירים, גם של מנהלת הכלא וכו', גם לגבי פאינה, גם לגבי גודובסקי, וגם לגבי דברים אחרים, ונכין הפתעות לדברים נוספים בעתיד. אז אם אתה מדבר על דברים נוספים, רק בתאימה, יש לנו משהו עם הספרייה הלאומית? יש לנו הרבה עם הספרייה הלאומית. ושי ניצן. שי ניצן, יש לנו שם, כבר כרגע אנחנו יכולים לבוא ולהגיד ש-21% מהיומן מושחר לגמרי, זאת אומרת, פגישות פרטיות... חמישית מהיומן מושחר. שלא רוצים לדווח עליהם, ואני במלחמה מאוד עיקשת איתם על הנושא הזה. הפרוטוקולים של המינוי, גם פה הם נעמדים על הרגליים האחוריות ומסרבים לחשוף, כנ"ל גם את השכר. יש לנו אבל שם כמה פגישות מעניינות, אני יכול להגיד אפילו אחת מהן מאוד מאוחר בלילה. מעניין מאוד. אנחנו כרגיל, נחכה לך. טל רימר, התותח, תודה רבה לך על החשיפה הזאת. כמובן, אנחנו נמשיך לעקוב.